בתחילת דרכי באקדמיה למדתי את המונחים הבסיסיים של הכלכלה, ושם, אצל מרקס לפחות, אם אני זוכר נכון את הטיעונים המרכזיים, הוא מדבר על זה שהקפיטליזם צריך להגיע לרמת מיצוי כל כך גבוהה. ההפך, הוא במובן שאומר, כן לתת לשיטה, כן לתת לתחרות לעשות, ולמצות עצמה, כי זה מה שמניע את האדם, רדיפת הבצע, החמדנות, זה יגרום לייצור. האגו האנושי. האגו האנושי תמיד הוא הכוח המניע אולי הגדול, וזה יביא אותנו לרמה כלכלית מספיק גבוהה, כדי שבסף הגבוה הזה שנגיע אליו, נוכל לפתח את הרוחניות או את המונחים הערכיים החברתיים שלנו. יש איזו הקבלה או שאני עוזר? ישנה הגבלה מסוימת, כן. ישנה הגבלה מסוימת, ודאי. הוא היה צופה בכמה דברים מאוד, מאוד נכון. ובכמה טעה. במה טעה? מרקס טעה בזה שהוא לא קיבל בחשבון שאנחנו קשורים זה בזה במערכת הטבעית, בני אדם. ולכן התקלה הזאת בקשר מה שאנחנו בונים היא תתגלה הרבה יותר מסוף ההתפתחות הכלכלית. זאת אומרת, הוא בעצם טעה בזה שהוא חשב שעל ידי בניית מערכת קומוניסטית כזו או אחרת, לא משנה, לפי הגישה של מרקס, אנחנו צריכים להיטיב לעצמנו. ואתה אומר שיש פה משהו שהוא טיפה נמצא מעל זה באיזושהי צורה. כן, בקיצור, אנחנו לא צריכים להתפתח כל כך הרבה כדי לגלות שאנחנו קשורים זה לזה. התקלה היא בה, המשבר הוא בה לא מצד הכלכליים, כלכלה, ולא מצד הפיננסי כביכול, אלא שכאן בכל זאת היסודו של המשבר הוא האנוש, יחס האנושי.